אומרים עליי שיש לי זיכרון פנומנלי. הרבה אנשים שאלו אותי לא פעם, איך אני מצליח לזכור כל כך הרבה מספרים? למעשה הדבר הוא פשוט מאוד, ובעזרת אימון קל יכול כל אחד להגיע לזה. ניקח למשל את עניין המספרים, כן? אין לך דבר פשוט מזה. כל מה שעליך לעשות הוא להמציא לעצמך 10 אסוציאציות לעשרת הספרות. כדי להבהיר את העניין, אביא כאן לדוגמה את 10 אסוציאציות שלי. 1, אלוהים. יש רק אחד, נכון? 2, הורים. יש רק זוג. זוג, זה ברור. בכל אופן, אצלי המקרה הוא כזה. 3, בנים. גם כן עניין פרטי. אצלי זה 3 בנים. 4, מסגרת. מרובה, כן? מרובה, מסגרת. 5, בטהובן. הסימפוניה החמישית. 6, שקט. שש, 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 שקט, כן? אסוציאציה ברורה. 7, שור. חומות יריחו. 7, סיבובים. תקיעת שופרות. שופר עשוי מקרן. לשור יש קרניים. בקיצור, שור. 8, אקום. זאת הייתה אמרה ידועה פעם, אקום כמו 8. 9, אישה הרה. ברור למה, כן? 10, אספירין. שזה עגול, 0, עגול, כן? כמובן שהאסוציאציות יהיו שונות אצל כל איש ואיש. כל מספר יכול להזכיר לאדם עשרות תמונות. רצוי תמיד לבחור את התמונה הראשונה הבאה על הראש. היא גם החזקה ביותר בדרך כלל. במקרה הגרוע ביותר, כשאין זמן, אפשר תמיד לקחת את 10 אסוציאציות מתוך אחד מי יודע. דבר אחד הכרחי, את האסוציאציות יש לקבוע אחת ולתמיד. אסור לשנות אותן כל יום. ועכשיו נניח שאנחנו רוצים לזכור את המספר 5-2-7-9-6. כל מה שעלינו לזכור הוא בטהובן, מנגן לפני ההורים, יצירה לקרן שור, ואישה הרה צורחת בחדר הסמוך שקט. בטהובן זה 5, נכון? הורים 2, שור, כמו שאמרנו, 7, אישה הרה 9, שקט 6. אנחנו מקבלים יחד את המספר 5-2-7-9-6. אתם רואים כמה שזה פשוט, נכון? הרבה יותר קל לזכור משפט יפה מאשר סתם מספר. תרגיל קטן. תרשמו. כמה זה הבנים אוכלים שור עקום בשקט, ואלוהים לוקח אספירין במסגרת. אין לך דבר יותר פשוט מזה. המספר הוא כמובן 3-7-8-6-1-0-4. יש בעיה קטנה. כשאותה ספרה מופיעה מספר פעמים בזו אחר זו, מציינים פשוט את מספר הפעמים על ידי תמונה. למשל, 1-0-0-0-0-4-4-4-2-6 יהיה אלוהים קונה מסגרת של אספירינים, מסגרת 4, אספירינים זה 0, 4 אפסים, כן? והבנים, 3, נותנים מסגרות 4, להורים בשקט, 2-6. את השיטה הנפלאה הזאת יכול כל אחד לסגל לעצמו במשך זמן קצר מאוד. וכעת רשום לפניך מספר תרגילים הביתה. כמה זה? שור עקום במסגרת אספירין כפול אישה הרה, חסוכת בנים היושבת עם בטהובן על ברכי ההורים. תרגיל שני. מה פירוש המספר 4-2-3-0-0-0-4-8-1-7-2-0-6-6-6-9-5-4-8? ואחרון אחרון, חשוב על מספר. אוסף אישה הרה. אחסר שור. חלק להורים. אכפל בבנים. אוסף אלוהים. זרוק החוצה את בטהובן. וחלק שוב להורים. חשוב בשקט. נשאר לך אספירין? תודה רבה. יש לי כאב ראש היום.